תכשיט במרומים, עשויה ללא חת, קבורת אסגרדה עירה אחת, וחומה נבנתה, עליה שומרים, על צריכיה יום ולילה דרוכים וערים. כמובן, תור חזק בבואי העולם. אם הפסיד גורלנו רע ובמר, אם פטיש כמו של תור לא יקרה כזה דבר. הו, האל תור זועם, מחזה מלבב, דווקא בלילה כה שקט וערב. שערי סומר, אני נרגש, ודאי יש כאן עניין חדש. ליבי גועש, עולץ, מתוך אורי אני קופץ. אתה הוא לא, כי אתה הגזען, חמת הנחת פוחז וריקם. מה פתאום? לא גזלתי, תור נשגב, ורובי מעשייך איני הגנב. השב אם כן בדבר כה נורא, פטישי נעלם ואינו בנמצא. לא בשמיים ולא באדמה, אסור שיתגלה לאפל הדבר. פתח ושסודי בלבך נשמע. עצה ניתן, אמור ישר, מי יכול לעשות כזה דבר? שקט, המתן, לחשוב רגע תן. שמועה מטורפת, חזור ואמור,
העניין נפרר במהרה, והפטיש לידך יוחזר חזרה. פריה יקרה, עלייך לעזור, עלינו להשיג את הפטיש לתור. אני לחפשו כשצא נחפז, השיליני כנפייך כנפי הבאז. זה איום ונורא, צרה איומה, מה יהיה על אסגר ביום הקרב הנורא? קח את כנפיי ועוף נא אליו, ואפילו היו עשויות הן זהב. במטרה כה נעלה לא אוכל לסרב, עוף ליוטנהיים את הפטיש חיש השב. טרים נשמע מרחוק מיוטנהיים. לא אחזיר הפטיש בעד שום מתנה, הוא קבור עמוק עמוק באדמה. רק דבר אחד יניח את דעתי, אם פריה בת וניר תהפוך לחלתי. אם פריה בת וניר תהפוך לחלתי. אם פריה בת וניר תהפוך לחלתי. הביטו לא כי מגיע כנפי הבס רדך הרקיע. תחבולות רבות מדי ממנו סבלנו, הפעם מוכרח לבוא לעזרנו. חכם כמו לוקי אין מה נמצא, והוא יחלצנו מזו הצרה. אלים יקרים, שמעו נצרה, טרי דורשת פריה ותמורה. הרשי לי אם כן אותך להוביל לארץ יוטנהיים לבית הנפיל. שאני אנסה לענק, שכך מאז ועוד רוחק, אל ארץ קור חשוכה ומכוערת, תוביל אותי כך אלה נהדרת. אם כך את רים במהרה נתקוף, ואת הפטיש ממנו נחטוף. נראה לעם הענקים את כוחנו הרב, הגיע הזמן לצאת אל הקרב. לקרב! לקרב! לקרב!
אלים אמיצים, אמנם לקרב אתם ששים, אך למצוא התשובה דרושה חשיבה. אכן מלחמה לא תועיל, דרושה תחבולה. נותרה רק דרך אחת אם כן, קדימה תחבולה תן. משעשעת מפדחת גם כן. את אור נלביש בשמלה לבנה, ואני בסגולה בתור של שבינה. זר לראשו, הינומה, מלמלה, הכינו את אור כיאה לחלה. לבוש כחלה לעיני כולם, גופי רועד, אני נכלם. להילחם בענקים לעולם איני נרתע, אך רעיון כזה ממלאני בעתה. דומני כי זאת הפעם, לא כי אומר דברים של טעם. זה שכאן לצרה הכניסנו, הוא שממנה בתחבולה יוציאנו. טוב, זרמך עצור בתוך לבך, אומת לא כי תביא ברכה.
אחד מדובר? מי היחיד שיכול ליצור כזה דבר? רק אנחנו הגמדים, חרוצים ושדנים. עם הגמדים שמופלא ממנו אין, הייתם מאמינים? זה לא ייתכן. רק אותנו, את הגמדים, שכחו לכלול בין המוזמנים. בלוטו אוכל כבוד יותר מכל אנו ראויים. אם כך מופיע כעושה קסמים ולהטוטים. משמר קדימה צעד. ימין שמאל, ימין שמאל, אנחנו ענקים, אמיצים וחסונים. עלות עיניים שוברים, לילות וגם ימים. ענקים עמוד לו. משמר ימינה פנה. אליי. המפקד מפקיר. קרן תמיר. כאן המפקד! חוצ'ניר. כאן המפקד! לוגו. כאן המפקד. חוצ'ו. כאן המפקד! חפיפה. כאן המפקד. גונו. גונו. איפה גונו? ועוד יכתוב ממני. זה אתה המפקד! המפקד לפתים ותשקוף. אז אתה צריך לחטוף לעצמך. לא, איפה לחטט? קדימה צד, אל המשמר באומץ ניצד. אנחנו ענקים, אמיצים וחסונים. עלות עיניים שומרים, לילות וגם ימים. תפקידנו לשמור על יוטנאי. לשמור, לשמור, לשמור! מזל שאנחנו עלות עיניים שומרים! כמעט וחדרו פנימה הממזרים. המפקד, נתן לי שלקחה הקלה נעמדה. ממש כמו שנכתב בפקודה. קבלו את הקלה ואת השושבינה. שברים ודגים, הכנסה נוראים, לאלים כחנגים. בואי כלתי, פניי חריף. בואי כלתי, פניי חריף. ידיך על סר הנערה, קצת כללים של נימוס. אחרי תתנהלים עלינו ללמוד נימוסים. אם כן, אנא על השולחן שבו. לכם החיים ככל שתרצו. עד כ9 ימים לאכול לא הגיבה. נאה חסודה ברוב חסדך, מי יראה מה רב יופייך. מדוע עיניה כה אדומות כמו אש אותה צורבות? אהבת ספריה אליך כה בוערת, במשך 9 ימים היא עולה וגוברת.
הנה אנחנו כאן לפניכם, באנו לשמוח בשמחת חתונתכם. רק אנחנו הגמדים, חרוצים ושקדנים. עם הגמדים שמופלא ממנו אין, הייתם מאמינים? זה לא ייתכן. רק אותנו, את הגמדים, שכחו לכלול בין המוזמנים. הגיע הזמן להתחיל את טקס הכלולות ואת קשר אהבתכם לחגוג עוד ועוד. מסירת הכלולות הביאו חיש לידי הכלה אותה נגיש.